היי! יש מגע לראש? קל, לראש קל, לגוף לא חופשי. פיצוצים לגוף, לראש. תראו, צ'ומבי, היי! צ'ק! תצ'ק! כן. יופי, זה היה קיול, עכשיו לעבוד. יפה. הוא מהיר, אמרתי לך הוא מהיר, אל תישאר במקום. אל תנסה את זה אפילו, תבעט בו. תבעט! יופי. עכשיו לא אחד, רצפים. קדימה. תבעט, תזוז, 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 אני יודע שאתה עייף. קדימה, הופ הופ. בום, לבעוט! לבעוט! לבעוט. בום. חלפות, סטפים, הטיות. לבעוט, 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 הוא בטווח בנדל. לא לצלת אותו. אל תלך על זה, פשוט תעשה מה שאמרתי לך. קדימה. בום, בום, בום. אחד. ומה עוד? שתיים. יופי. פתח. יפה, זה היה בכיוון, אני צריך עוד אחד אחרי זה. תמשיך. ולבעוט. כן. ולבעוט, לבעוט. קליו!